שבועיים נותרו לפתיחת העונה הרשמית של ליגת העל וההכנות של הקבוצות בעיצומן. בני ריינה של שרון מימר, אחרי שתי תוצאות תיקו, תנסה הערב להשיג ניצחון ראשון בגביע הטוטו. בצד השני, בני סכנין של דראפיץ' וחסרמה, עדיין עם סגל חסר, שלא עבר במלוא בבקרה התקציבית. אבל עם מאזן מושלם אחרי שני ניצחונות, על הפועל חיפה והפועל חדרה. איזה יופי, איזה יופי. חוגי יעשה מזה גול. חוגי פשוט חלוץ שאי אפשר לעצור. הוא מצא בית חם בסכנין והוא נהנה מכל רגע. שער לתפארת. 11 דקות מהפתיחה. שוקרני עם הכדור. שלומי אזולאי. איזה צ'יפ גדול לעבר קוסטה. ההונגרי לא מצליח להשתלט ופאקה בועט את זה החוצה. ההזדמנות הגדולה ביותר עד עכשיו של בני ריינה. מטעה יפה. איזה יופי שלו. ומוסר כדור נהדר לחורי. חורי יכול להפקיע. והוא מפקיע! הוא יודע לתת גולים. זה המקצוע שלו. ותתחילו להתרגל. בסיל חורי. קשה. להעביר 20 דקות ברצון שרק ייגמר. וואו, איזו הזדמנות, איזו הזדמנות. סמביניה. יש שם נגיעת יד והשופט מסמן על הנקודה הלבנה. פנדל. יד שמאל של המחליף הצעיר, אז הלדין נוגעת בכדור. אחמד עבד. מול הגן, פנימה, 2-1. יש לנו משחק חדש, דקה 79. וכאן, זה היה מכוער מה שאחמד עבד עשה. זה פשוט מכוער. הוא בא, הוא רצה ללחוץ יד, השחקן לא רצה, אז אתה נותן לו בומבה לפנים? הנה השריקה האחרונה. בני סכנין, מנצחת 2-1 את בני ריינה. ומבטיחה את המקום הראשון בבית ואת הכרטיס לחצי גמר גביע הטוטו עם 9 מ-9.